החינוכית על סף סגירה, כבר הרבה מאוד שנים שמעל המוסד המפואר הזה, צריך לומר, שגם אני גדלתי עליו, מאיימת סכנת סגירה. היום הם הגיעו לנציגי הטלוויזיה החינוכית, הגיעו לכנסת. שתיים איתנו כאן, לימור זהבי ויינברגר, מנהלת תוכניות ילדים ונוער. שלום לך, ושלום גם ללילך שזר, יושבת ראש ועד הטכנאים בטלוויזיה החינוכית. אז קודם כל, אני רוצה להתחיל איתך, לימור. מה תאריך הקובע? אפילו שאמרת את זה עכשיו, זה כואב. תדעי לך שאמרת... גם לי זה כואב. כן. התאריך הקובע הוא ב-15 באוגוסט 2018, זה 15 חודש מיום התחילה של תאגיד השידור הציבורי. זה מה שקבע חוק השידור הציבורי, ש-15 חודש מיום העלייה שלהם, אנחנו לא נסגרים, אלא כתוב, הטלוויזיה החינוכית מפסיקה את שידוריה. זה מה שכתוב. הסעיף בחוק באמת אומר, מפסיקה את שידוריה, והארכיון שלה עובר לתאגיד. אנחנו לכאורה, באווירה אתם אמורים הזאת... להיבלע בתוך השידור הציבורי. את המשפט הזה שאמרת עכשיו, שאנחנו שומעים אותו בעצמנו הרבה מאוד, מהרבה מאוד כיוונים, זו כאילו התחושה של ככה מובנים הדברים. אף אחד לא מבין מה זה אומר. מה זה אומר? מי ייבלע בתאגיד? העובדים, 185 עובדים לא נבלעים בשום מקום. אני אדייק את זה, זה לא בדיוק בליעה, זה העברת נכסים, שאת הנכסים המפוארים האלה אנחנו יצרנו, אנחנו עובדי החינוכית. אנחנו חתומים עליהם. למעשה, החוק מייתר גם את החינוכית, גם את עובדי החינוכית. לדעתי, יש כאן עוול כלפי החינוכית, כלפי עובדי החינוכית וכלפי כל הציבור בישראל. אבל הטלוויזיה החינוכית היא סוג של מערכת מאוד יוצאת דופן, משום שאתם כפופים בכלל למשרד החינוך. שר החינוך הוא הממונה עליכם, מה שהיה פעם הטלוויזיה הלימודית, כשאני הייתי ילדה, וזה פחות או יותר הייתה הטלוויזיה היחידה שצפיתי בה. והטלוויזיה בכלל בארץ שינתה את פניה, אז להיות טלוויזיה חינוכית, קודם כל זה יומרני במידה מסוימת, ויכול להיות שאין בכך צורך. אני חושבת שלא, להפך, החינוכית היום א' היא הרבה יותר עדכנית ורעננה מבעבר. אסור לשכוח באמת שהטלוויזיה החינוכית זה הערוץ הראשון שקם בישראל. עוד לפני שהיה ערוץ הראשון. כן, נכון. התחנה הראשונה שפעלה בישראל, היא כבר בת 53 שנה, היא לא מפסיקה להתרענן. היא עדכנית מאוד כמעט בכל פלטפורמה, לא רק על המסך, אלא גם ביוטיוב. יש לנו 5 מיליון צפיות, גם בערוץ היוטיוב וגם בערוץ הפייסבוק, בסך הכל 10 מיליון צפיות, זה סכום שזה זה באמת כאילו צפייה אדירה על הטלוויזיה החינוכית. אז היא רלוונטית, היא רלוונטית ויש לה נתוני צפייה מדהימים, ועדיין התכנים שלה נלמדים בכל מערכות החינוך בארץ, אז אי אפשר לבטל אותה. אני מוכן לומר שיש תכנים של הטלוויזיה החינוכית שעוברים, עומדים במבחן הזמן לאורך כל כך הרבה שנים, כלומר שמה שהיה תקף כשאני הייתי ילדה, רלוונטי ומעניין גם לילדים שלי, שזה... אבל אנחנו ממשיכים, אנחנו מייצרים, אנחנו אמנם יש לנו... תוכניות עבר מפוארות שאנחנו מאוד גאים בהן, אבל אנחנו כל הזמן נמצאים בהפקה של תכנים חדשים, גם בתוכניות הילדים, גם הנוער, גם מבוגרים. התוכניות שלנו הן מופקות, אנחנו מפיקים למעלה מ-1,000 שעות מקור כל שנה. אנחנו גוף שפועל, פעיל, יצרני, איכותי, שכמו שהיום אמרנו... שגם עומד בזכות עצמו וגם משדר תכנים דרך מה שהיה פעם ערוץ אחד, והיום אתם משדרים גם חלק מהתוכניות שלכם משודרות בכאן 11? אנחנו כרגע לא נמצאים בשידור. לא. לצערנו. בערוץ 2? בערוץ 2 אנחנו עד הפיצול שם, ואנחנו בחקך. מקווים... כרגע זה לא ידוע, זה דבר שנמצא עדיין בבדיקה. אנחנו כמובן איזו פלטפורמה ש... בוא נאמר שהחינוכית תמיד הייתה שותפה פעילה ומלאה בשידור הציבורי, היינו משדרים בכל השעות הדייטיים בערוץ אחד, ובמקביל תכנים למבוגרים בערוץ אחד ולנוער, ובמקביל תכנים לילדים בערוץ 23. למעשה אנחנו רוצים, חושבים שהחינוכית צריכה להמשיך להיות חלק מהפלטפורמה של השידור הציבורי, אסור לוותר עליה. נשמח לשתף פעולה עם ערוץ 11, מה שנקרא עכשיו כאן. אנחנו חושבים שיש לנו מה להציע. אז זהו, המנכ"ל שלכם... בוא נגיד שהתאגיד פנה אלינו וביקש את התכנים המשובחים של החינוכית ולא סתם. החינוכית היא לא רק עוד שמרטף לילדים ונוער, אנחנו הרבה הרבה יותר מזה. יש לנו ייעוד מאוד מאוד מיוחד בשידור הציבורי בכלל. אנחנו משדרים
שמאפשרים גם לבוגרים וגם לנוער, אנחנו יכולים למעשה למלא שני ערוצים במקביל. אז אני רוצה, אני מקווה שאני לא אסבך אתכן עם השאלה, כמובן, על אלדד קובלנד, שהיה מנכ״ל החינוכית. עכשיו הוא בסוג של חלט, אני חושבת. כן, מהחינוכית. מהחינוכית, והוא המנכ״ל תאגיד השידור הציבורי, והוא בעצם היה זה שהיה בצומת קבלת ההחלטה, מה עושים עם התאגיד. אז הוא עזר לכם, או שהוא דווקא היה מאלה שחשבו שצריך לסגור את החינוכית? אני חושבת שהשאלה לגבי מה שאלדד קובלנד רצה או לא רצה, כרגע היא לא רלוונטית, היה חוק. זאת אומרת, בסופו של דבר, מה שהחוק החליט זה שיהיה לא, תאגיד כן, שידור ציבורי כן, אחד. עד לאחרונה אפילו, בשני הכובעים. בוא נגיד ככה, אלדד מכיר את התכנים המשובחים של החינוכית ורוצה בהם. הוא רוצה בהם גם כיום כמנכ"ל התאגיד. הוא רוצה אותם עם העובדים. הוא רוצה, לא, זאת אומרת, בוא נגיד ככה, כאן החוק מסבך אותו, אותו ואותנו. אנחנו למעשה אומרים שאנחנו רוצים לשדר בערוץ הציבורי, בערוץ כאן, אבל צריך להסדיר את זה בחוק. צריך להסדיר את זה במסגרת תיקון חוק. אם התאגיד אכן רוצה בנו, יש לנו מה להציע ויש לנו מה לתת לציבור, בוא נעשה תיקון חוק שיסדיר את זה לאורך שנים ולא יוותר על החינוכית באוגוסט 2018. רוצים לסגור אתכם כי גם רוצים לחסוך כסף. ככה הם טוענים. אני משערת. כמה עולה? ככה הם טוענים. מה התקציב של הטלוויזיה? התקציב של הטלוויזיה החינוכית עומד על כ-100 מיליון בשנה. אנחנו בסכום הזה מפיקים, כמו שאמרתי, כ-2,000 תוכניות או 1,000 שעות שידור מקור כל שנה. אני חושבת שכל מי שראה את הנתונים המספריים לגבי העלויות במקומות אחרים, כולל בתאגיד, מבין שזה תקציב, זה מצוין, זה מספרים מצוינים. אנחנו גוף יעיל, אנחנו גוף יצרני וחסכוני שיכול לייצר אין סוף תכנים בעלויות מאוד מאוד זולות. אנחנו גוף שמפיק הרבה אין-האוס, אבל גם יודע להפיק בחוץ. ולכן אנחנו חושבים שלסגור אותנו היום זה טעות, זו תהיה בחייה לדורות, אין סיבה. אין סיבה. זאת אומרת, גם היום בדיון שהתקיים, אני חושבת שבאמת מכל קצוות הקשת הפוליטית, כל מי שהגיע לדיון הזה, ועדת חינוך של ועדת הכנסת. החינוך של הכנסת, שחבר הכנסת מרגי באמת זימן אותה, אנחנו מאוד שמחים על כך, כי אנחנו חושבים שצריך להימצא כרגע הסדק, הפתח, לדיון מחודש שיכול לעשות את השינוי. זיהיתם שיש נכונות? זיהינו שיש נכונות רבה מאוד, זיהינו שיש בהחלט הבנה שאין סיבה להוריד כרגע את התינוק עם המים. אנחנו גוף שמכל, באמת מכל הקשת הפוליטית, כל מי שהגיע, היו לו רק דברים טובים לומר על הגוף האיכותי הזה. אין ספק שאנחנו גוף איכותי, ואין ספק שלסגור אותנו כרגע, כשבעצם אפילו אם, כמו נשתמש במה שאתה אמרת מקודם, אבל זה אמור כאילו, איך אמרת? לא להיבלה, אלא להגיע איכשהו הגוף הזה לתאגיד, אף אחד לא יודע כרגע בדיוק מה עומד להיות שם, ואין סיבה למהר כרגע ולסגור ולהכניס אותנו לשם. אנחנו עובדים, אין סיבה לקלקל דבר שעובד, תנו לנו להמשיך. אנחנו לא נגד התאגיד, התאגיד כבודו במקומו מונח, אנחנו פשוט חושבים שאין שום סיבה לכרוך את שני הדברים האלה ביחד. הטלוויזיה החינוכית צריכה להישאר גוף עצמאי, משדר ומפיק לרווחת גם הילדים וגם המבוגרים. זהו, מה אתה חושב על השר הממונה? אז זה העניין, השר הממונה, שר בנט. קודם כל הוא קיבל ירושה רעה מפירון, שהחליט לוותר על החינוכית. הוא זה למעשה שאמר שאין צורך בחינוכית. אז הוא נמצא במציאות קצת אחרת. זאת אומרת, עכשיו הוא צריך לשנות איזושהי החלטה ש... נפגשתם איתו? כן, כמה פעמים. והוא תמיד תמך בנו. הוא מאוד אוהב את הטלוויזיה החינוכית, הוא חושב שהיא רלוונטי, שהיא נחוצה למשרד, שהיא נחוצה לציבור בישראל. הוא משפיע גם על התכנים של הטלוויזיה החינוכית? מאוד, הם עובדים איתנו בשיתוף פעולה, בוודאי. אמרתי, התכנים של הטלוויזיה הלימודית, החינוכית לימודית זה מפעם, בעצם נצפים עד היום. עד היום הבת שלי לומדת תכנים. לא, אבל באיזה אופן הוא משפיע על התכנים? שאת חלקם אני אפילו, אני ועוד כל העובדים פה ייצרנו. מה? באיזה אופן הוא משפיע על התכנים? אנחנו נענים לבקשת המשרד, גם כשזה דברים פרטניים, גם עכשיו עם ועדת ביטון, לאור המסקנות של ועדת ביטון, אנחנו הפקנו תוכניות גם לבוגרים, גם לילדים. אנחנו נענים כשיש נושא שנתי למשרד החינוך, אנחנו תמיד נותנים מענה אצלנו. אנחנו במגע פוליטי, כלומר יש גם זה רק נגיד, כותרת, 70 שנה למדינת ישראל, בוודאי, שגם יש פה, או שיש גם התערבות, איך מטפלים בשביל אנחנו לא גוף, אנחנו מאוד מאוד לא פוליטי. לא, אבל השאלה אם יש ניסיון להתערב, התערבות פוליטית. ממש לא. אנחנו גוף או ניסיון, היום זה מאוד פופולרי, הדסה אנחנו גוף, מה שמוביל אותנו זה ערכים חינוכיים, חברתיים, תרבותיים, זה מה שעומד לנגד עינינו. אנחנו גם משתפים פעולה באופן כל השנים עם מנהל חברה ונוער, כל חידון התנ״ך, חידון טקס רבין, אות המתנדב, אנחנו כל שנה מסקרים את האירועים האלו. נגמר לנו הזמן, אני רוצה לשאול מה הצעד הבא, כלומר, אני מבינה שלא יצאת עם שורה תחתונה מדיון בוועדת חינוך של הכנסת, אוקיי, אז... לצערי לנו, יש
יש לנו משאלת לב כמובן, שאנחנו חושבים שיש עדיין זמן. אנחנו נמצאים 10 חודשים מיום הדין של החינוכית, ואנחנו חושבים שיש זמן לשנות. אני מבינה שחוקים במדינת ישראל הם כמו, קצת כמו פלסטלינה. כן. חוק השידור הציבורי עבר 9 תיקונים, אז שאנחנו נהיה התיקון העשירי. שהתיקון השמיני הגיע לבגץ, וכרגע עוד לא הייתה החלטה, אז תשאל. בכל מקרה, השאיפה היא באמת לשמור על חינוכית כפי שהיא עצמאית, אוטונומית, שתהיה שותפה פעילה ומלאה בשידור הציבורי בישראל, ויש לה את הרלוונטיות. יש לקוות. לילך שזר, הרבה כבוד. לילך שזר, תודה רבה. לימור זהבי, תודה רבה.